קשה להאמין, אבל הגענו למצב שבו היום כבר אין מכונית חדשה בישראל שנותנת תמורה טובה לכסף. חוץ מזו, ג'אק 30. תראו איזה חמודה, ממש זיסלה, כפרה עליה. ג'אק 30 היא כל מה שאתם מצפים לו ממכונית חשמלית. מעוצבת לחיים בעיר וילדה רק כשהערב יורד. הממדים סופר מיני אורבנית, אבל עם סוללה שיכולה לקחת אותה עד 374 קילומטר. אני די גבוה ועדיין יש לי מלא מקום פה מאחורי ההגה. גם כאן במושב האחורי. רוצים נתונים? תפדלו. בסיס גלגלים של 262 סנטימטר. יש מרווח טוב לראש ולרגליים. בכלל יש כאן אווירה טכנולוגית המסתתרת בעיצוב התמים. יש ל-30 קסם טקי כזה. האיש הזה מאחור מדבר על טק? אז הנה, חיבורי אנדרואיד אוטו ואפל קארפליי מקוריים עם חיבור אלחוטי. מסך בגודל 15.6 אינץ', משטח טעינה אלחוטי, מצלמות היקפיות ו-64 גוונים לתאורת האווירה. אבל רגע, למה אני מזיע? השארתי את המושב עם חימום במקום לעבור לאוורור. בריאות. את הכוח מספק מנוע חשמלי 135 כוחות סוס ומומנט בשרני של 17.8 קג"ם. זה אומר שיש פה אופי חזק אך לא פרוע, כזה שמתאים לרכב שיבלה בעיקר בעיר. אתה הנהג שמסביבי מודרני על מלא ומלא יציאות מגניבות, כמו הפנדה שמציצה, הטקסטורה של הדשבורד, בידיעות של הדלתות מסתתרים רמקולים זעירים, הכל דיגיטלי, המסך גדול, ברור ובעברית מלאה. להגה ריפוד אור נעים, ויחד עם מערכת השמע על כל השמעת הרמקולים שלה, זה מייצר אקסטרה פאן. ותכלס, חוויית הנסיעה פה היא פשוט כיף. חבילת הבטיחות כוללת 6 קריות אוויר, מערכות בקרת יציבות ואחיזה, סייען לזנוק בעלייה, חיישני לחץ אוויר בצמיגים, חיישני חנייה ותאורה. בנוסף, יש גם שורה של התראות חשובות כמו על אי שמירת נתיב, ניטור שטח מת ועוד. מה זה עוד אתם שואלים? יש פה מצלמות 540 מעלות ותצוגה תלת-ממדית. זה ג'אק. נסענו מאות קילומטרים בכבישי ישראל וגילינו מכונית שהיא לא רק מתוקה, אלא גם כזאת שנותנת תמורה נפלאה לכסף. והג'אק 30 עולה רק 129,900 שקלים. ובתמורה תקבלו הרבה מכונית, הרבה חיסכון בהוצאות ההחזקה ולוק מסובב ראשים. יאללה, למה אתם מחכים?